שם כולם אנחנו בעוד סרטון בערוצות בעוד שמנסים לשחק, אבל אנחנו מנסים לשחק סופר אירו בראול 4. הוא נראה נחמד כי יש בו את כל הכוכבים של ניקולודיון, אני מזמן לא ראיתי, אז יש פה מלא מלא חדשים, אבל כמובן יש פה את בובס פוקס ונינג'ה ו... לא יודע, זה עובר, זה מה שאני יודע. אז שומעי אחד סטורי מה אכפת לי, אז יש לי פה מלא מלא לבחור. טימי טרנר אני מכיר, בוא נראה מי אני מכיר פה פלנקטון, בובס פוקס וטריפ, לא מכיר, זה בטח האגדה של קורה, לא ראיתי, זה כמה פרקים רק. זה נינג'ה, מה יש פה שני פטריק? מה זה? זה פטריק? זה פטריק. אוו, הולי שיט. לא בא להגיד פטריק, לא יודע, הוא נראה לי... מה זה הדבר? פלנקטון? הולי פאק. טימי נער ממוצע. איך על טימי טרנר? אוקיי. אוקיי. איך אני זוכר אותו? זה איש הים ופער הפה, אני חושב. Restore of the lights. Ma, okay. Timmy versus Red Ranger. Spare space to continue, space to attack. שכחתי איך עושים זה, איך מגנים פה? זה בעיה, נניח. יא מניאק. יא מניאק. אני לא יודע איך מגנים, זה בעייתי, אבל בסדר. הולי שיט הוא גם טוב. It's not bad. You win. Shabang. Matas. Ah, ככה מגנים. Red Ranger. סלטה. איזי ווין איזי לייף. פלנקטון! בוא נע, פלנקטון! זה משחק מגניב באלוהים. יאללה. בוא נחסד את כולם פה. נדעתי שהוא יעשה את זה. סלטה. יואו, זה היה ככה לרגע. וואו וואו, גם מוריד לי הרבה חיים.
תודה שצפיתם, בואו אני אסיים אתם מנסים לשחק, מקווה שנהנתם, ותראה כמה שאנחנו נשחק, יאללה ביי, להתראות.